גבירותיי ורבותיי, אנחנו מיד מתחילים בנושא של הלייב הזה, אבל לפני זה, עברה על מה שהיה פה בלייב אתמול. אנחנו הראינו תמונה במשך הלייב של הבחור הזה, אהרון וייס. מסתבר שזה לא הבחור הזה, קוראים לו אהרון וייס, אנחנו חשפנו אותו כמה דקות לאחר הלייב. זה אהרון וייס, ואגב, הוא יצר קשר ואיתו דיברנו בלייב אתמול, והדברים שלה, הוא אומר, לא עלתה בדעתי לגעת ברכושה של ענבר או לפנות את הדירה בכלל. טוב, זה בנושא של הלייב אתמול, גבירותיי ורבותיי, אבל אנחנו היום בנושא אחר לגמרי. אני רוצה להראות לכם תיעוד ממש קשה שעלה ברשת ביממה האחרונה, ואנחנו הולכים לדבר עם הבחור שקרא לו הדבר הזה. הנה הבחור, גבירותיי ורבותיי. זה הבן אדם. זה התיעוד שעלה ברשת ביממה האחרונה. בואו נראה אותו לרגע. רגע! שמישהו ידבר ויגיד מה הולך שם. יש פה חיילים, זה החיילים שלנו יורים עליהם, הכל בסדר. יש פה חיילים? בסדר, אבל תעשו כולם, שלא תפגעו, היי! נדב! איזבלה! אילן, שמישהו יתחיל בואו! משם מה קורה. איך הוא מנשפה? מה שנדב ייכנס! תכניס אותו, תכניס אותו. חבר'ה, זה צה"ל, חבר'ה! זה צה"ל, זה אנחנו! אז כן, מכאן ואילך כבר אי אפשר להראות ביוטיוב, זה נמצא אצלנו בטלגרם ובאינסטגרם, אבל אנחנו הולכים לדבר עם הבחור נועם, שהוא זה שבעצם צילם את הסרטון הזה, כפי שניתן לראות בסוף הסרטון, והנה הוא מספר על רגעי הזוועה האלו שהוא עבר. מדהים אותי שאנשים כל הזמן דואגים על תמחק מהרשת, תמחק. אנשים לא מבינים שזה בדיוק מה שהחמאס מנסה ליצור, שאנחנו לא נדבר על זה, שאנחנו נסתיר את זה. הגיע הזמן להראות לעולם שזה מה שקרה לנו, די להגיד למחוק. אבל הנה השיחה עם נועם, גבירותיי ורבותיי. מה המצב, אחי? מה איתך? איך אתה? מה שלומך? בסדר, יחסית למצב אני בסדר גמור, אפשר להגיד. תראה, אני ראיתי את הסרטון שאתה צילמת שם מתוך הזוועות, זה מסתובב ברשת כבר ב-24 שעות האחרונות. אתה יכול כן, רגע לתאר לי את ה... כן. אני ניסיתי למנוע שזה יופץ, אבל המון משפחות שמחפשות את הילדים שלהם, ושמעו שהם היו במיגונית, ושמעו שצילמתי, ישר פנו, אז כבר אמרתי, טוב, לופץ זה יופץ, וגם טוב שכך, שיראו מה שעברנו שם. אתה יכול להחזיר אותי רגע לרגעים שם של האירוע הזה, אחרי זה נבין את כל הסיפור במלואו, אבל מה היה שם בסרטון הזה? אני אקח אותך בהתחלה, אני בגדול הגעתי למסיבה לעשות סרטון, תדמית, אני מצלם, עושה סרטונים בעיקר, זה המתמחות שלי. בדיוק אני אפילו אגיד לך את האמת, אני חזרתי, שבוע לפני שהגעתי למסיבה, חזרתי בטיול בדרום אמריקה של 7 חודשים בערך, וחזרתי גם כדי לעשות את המסיבה, כמה ג'ובים, ולעוף חזרה לאיזה מקום אחר, תכננתי להוציא ויזה אולי ארצות הברית, למה לא רציתי להיות במדינה בארץ, לקחת חלק מהדבר הזה, גם בלי שום קשר לפני שהיה מלחמה, פחות רציתי, אני גם בן 19, אני לא התגייסתי, אני רציתי ללכת בכיוון שונה לגמרי בחיים שלי. הגעתי למסיבה, כמובן שראיתי שם עשרות על גבי עשרות, והייתי רק שעתיים במסיבה הזאת, אני הגעתי מאוחר, הגעתי באיזה 3-4 לפנות בוקר. ראיתי המון חברים שלי מדרום אמריקה, ראיתי המון אנשים מדהימים, כאילו הטופ של החברה הישראלית, כאילו מבחינת האנשים עצמם, כאנשים. זה היה שם וייבים טובים, אתה אומר. היה שם, לא, תשמע, יש המון מסיבות, אני חלילה לא אומר, אחי, משווה לפה, אבל זאת הייתה המסיבה הכי איכותית שאתה יכול לדמיין, שקיימת, עם האנשים הכי טובים, והמון מבוגרים, והמון משפחות הגיעו לשם עם הילדים שלהם, היה שם, אחרי זה מצאו בהריסות אפילו עגלות של תינוקות, היה שם פשוט אנשים מחול, זה פסטיבל שהוא בינלאומי, הפקה מאוד גדולה, הפקה כזאת קורית בארץ אחת פעם באף פעם, באמת. אני הגעתי לשם, כמובן שכמו שכולם יודעים, ב-6:30, אני לא זוכר בדיוק, היה את הטילים. אתה יודע, אנחנו רגילים למצב במדינה, אחי, יש טילים כל היום מעל הראש שלנו, כיפת ברזל מטפלת בזה, אני זה לא באמת הזיז לנו, יש המון שם בחורות שנלחצו, אנחנו אפילו ניסינו להרגיע את הבחורות שנלחצו, אתה יודע, גם אנשים שם, זה מסיבת טבע, אנשים שם גם עושים סמים, ואוכלים סאטלות ושותים, אז
זה בעצם, אתה יותר מחובר לרגשות שלך, אבל אתה יותר, כל דבר קטן יכול להשפיע עליך, אתה מבין? אתה יכול לראות מישהו שלא בא לך טוב בפרצוף, פרצוף קצת עצוב, אז זה ישר משפיע. אני, למזלי, לא עשיתי שם סמים, אני גם לא עושה באופן כללי, אבל לא עשיתי שם סמים נטו, כי גם באתי לצלם את המסיבה, באתי לעבוד היית בעבודה שם, כן. כן. טוב, איך שהיה את זה, אמרו שאחרי איזה דקה שיש טילים באוויר, אמרו ברמקולים של המסיבה נגמרה, לפנות את האירוע, ישר איך שהבנתי שאין לי, לא היה לי מה לציין, טוב, אין לי עניין, אמרתי, יאללה, נתקפל, הלכתי, אני ועוד שתי צלמים שהגעתי איתם לאירוע, עלינו על הרכב שלי, והתחלנו לנסוע לכיוון הבית. אחרי 5 דקות נסיעה לתוך הכביש, אנחנו מתחילים לשמוע יריות עכשיו. אתה יודע, ברגע ששומע יריות, אתה לא מדמיין שזה מחבלים שורים עליך, אתה אומר, אוקיי, כנראה זה צה"ל פועל ברצועה, תשמע, זה היה מאוד מאוד קרוב לעזה, המקום הזה. ואחרי כמה שניות שאנחנו חושבים ואומרים את זה, חבר שלי מצביע ואומר, תראה, מחבלים, ובום בום בום, אנחנו מתחילים לקבל אחי יריות לתוך הרכב. ניפץ לנו את השמשה, חבר דרך הרכב, נתקע לו כדור ברגל, ישר אני נהגתי, זה גם היה, אתה יודע, קאפי קנטו, זה פחית שימורים אחי על גלגלים, כן? ישר דפקתי פרסה על הכביש הזה, אנחנו רואים עוד מלא מכוניות שנעצרו ויורים עליהם, ואין להם מה לעשות. ישר דפקנו, אני הייתי גם בין הראשונים שיצאו מהמסיבה, כן? אנחנו גם אפילו דפקנו פרסה כדי לחזור לכיוון המסיבה, כי ידענו שיש שם כוחות ביטחון, ושיש שם צבא, לא יודע צבא, יש שם שוטרים, אבל בטח הם הזיקו תגבור של צבא וכל השיט הזה. אנחנו נוסעים, ויש גם יריות מהכיוון השני. אנחנו כאילו לחודים בין יריות. עכשיו, אני אומר לך, לא מדבר איתך על כאילו 2 מחבלים מפה, 2 מחבלים משם. אני מדבר איתך על כאילו טנדרים, על אופנועים, יעני עשרות מחבלים, שאתה מסתכל, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין איפה אתה נמצא. אחרי ככה דקה של נסיעה 2, אנחנו מגיעים למיגונית, שמחוץ למיגונית יש מנהלת של משטרה עם שוטר חמוש, אמרנו, טוב, זה היה הסיכוי היחיד שלנו, אולי הוא יזיק תגבורת, נתחסנו שם אולי 20-30 איש, אני לא בדיוק ספרתי, כן, אבל המיגונית הייתה תחוסה מלאה עד 0 מקום, אני למזלי הגעתי בין הראשונים למיגונית, הגעתי עד לסוף של המיגונית, נכנסתי עד הסוף, ונתחסו עליי מלא אנשים. כאן אני עכשיו לוקח אותך אחרי 5 דקות שאנחנו בתוך המיגונית כבר, ויש צרחות ומנסים להרגיע אנשים, אני היה לי תקווה שאתה יודע שצה"ל, אחי, צה"ל, תמיד היה מדובר צה"ל בדרך, זה כאילו היה התקווה היחידה שיש לנו. בשלב הזה כולם היו עדיין בריאים ושלמים, עדיין אף אחד לא נפגע, נכון? בשלב הזה לא, אף אחד לא נפגע, כולם כזה, היו פשוט בהיסטריה, כי כן, אמרנו, הראו לנו על הרכב, אתה מבין? הראו על הרכב, אוקיי. זה מה שקרה. ואז מה קורה בשלב הזה? אנחנו שומעים פיצוץ ענקי, בדיעבד זה RPG על המיגונית מרחוק, פיצוץ הריד את כל המיגונית סוג שהתפוררה, אתה יודע, היא לא קרה לה כלום, אבל המון התפורר עלינו, עכשיו בתוך המיגונית גם הכל למטה זה זבל, כאילו שהצטבר והיה מסריח עכשיו, אתה יודע, אתה זה, פיצוץ מטורף, מתחיל יריות, בדיעבד הרגו את השוטר שבחוץ וכל מי שהיה בחוץ, ולא הצליח להיכנס למיגונית, כי באמת, גם היו אנשים בפתח שניסו להיכנס, לא היה איפה להיכנס, אנשים טיפסו אחד על השני, עכשיו כאוס מוחלט, אני שכבתי ככה על הרצפה בתוך המיגונית בסוף, וטיפסו עליי אנשים, תערכו עליי בלי לשים לב, לא היה זה, נלחמתי שם על החיים שלי רק מלא למות מהצטרפות של הדבר. ופשוט הם מחבלים, הורגים את כל הפתח של המיגונית, כל האנשים בפתח של המיגונית, אנשים מתחסים, ואז הם זרקו, המשיכו לראות, זרקו רימון, רסס, הרגו, אנשים התפוצצו לי שם מול העיניים, רבקו ממש לתוך המיגונית לפתח, עוד רימון, הלם, רסס, מלא. זרקו רימון לתוך המיגונית? לתוך המיגונית, יש סרטונים אפילו, אני יכול לשלוח לך שאני ראיתי בטלגרם ששלחו לי, של ממש מחבלים, זורקים רימון לתוך מיגונית, ומישהו מנסה לברוח והם יורים בו. מלכודת מוות, אין לך לאן ללכת, אין לך לאן לברוח, דניאל. אחרי משהו כמו 10 דקות של אש כבדה ורימונים שנזרקים לכל עבר, אחי, אני כבר באיזשהו שלב, אני כיסיתי את עצמי בגופות מתות ובחלקי גוף, אני תופס, אני רואה רגל, אני תופס, אני רואה יד, אני מכסה את עצמי כדי להדוף את עצמי מהרססים, ואחרי זה המחבלים נכנסו גם לתוך המיגונית ורססו שם את כולם. יש עוד פרט שאני מרוב האימום, אני לא רוצה להגיד לך אם זה ב100% נכון, אבל אני שמעתי, חוטפים אותנו מבחורות,
ואני הרגשתי שממש מרימים אותי, ואז זורקים אותי. אני שיחקתי את עצמי, כאילו אני מת, הייתי גם בסוג של כזה מנותק, הייתי סוג של מחוסר הכרה, גם מרוב כל העשן שיש לך שם, זה עשן שחור, שאתה נושם אותו, אתה נחנק, אין לך, גם אם תשחק חולצה, אין לך איך לברוח מזה. אני לא ציפיתי לצאת משם בחיים, אני הייתי עם אבא שלי על הטלפון, אמרתי לו, אני אוהב אותך, נפרדתי ממנו, זה היה סיטואציה של שיא התופת, מתופת כזאת אנשים לא יוצאים בחיים, אני סיפרתי את זה אחרי זה לעובדים סוציאליים שנקשו אליי אתה יודע, באשפוז, בבית חולים, שפינו אותי אחרי יומיים רק. הם אומרים לי, תשמע, שתי עשורים, המון אנשים אמרו לי, אני לא שמעתי סיפורים כאלה, מאנשים שיצאו מזה בחיים. אנחנו רואים בתוך המיגונית אולי 30 איש, ואני יצאתי משם ורק ראיתי גופות על גבי גופות, אני לא יודע כמה ניצלו, אני יודע בוודאות עליי, ועוד חבר אני יודע שהוא גם ניצל, גם נפתח לו קצת הראש, וכמה רסיסים ברגל, אבל אני לא יודע, כי אני גם יצאתי משם כזה, תחשוב אני כזה, כולי שוכב וזה, שומע בום, ועוד בום, ועוד בום, והמוח שלי כבר, יאללה, רק שאני אמות מהר, ושהכל ייגמר מהר, ואני לא אצטרך לסבול יותר מדי, ושחלילה לא יחטפו אותי. ואיכשהו פתאום הכל הפסיק. ממש כמו בסרטים, אתה רואה פתאום הכל מטושטש, אתה מנקה את העיניים, כל האוזניים שלך דם מהפיצוצים. אתה קם, אתה מזדחל בין גופות, אחי, ואתה מגיע לפתח, אתה רואה את האור. אתה רואה כאילו את האור של היציאה. יוצא, אחי, ורואה שם גופה שוכבת בפתח. רואה עוד מלא גופות על הכביש. אנשים שניסו לזחול מבחוץ והרגו אותם. הכל שם מכוסה גופות, האוטו שלי היה שם מחורר, מרוסס, כל החלונות שבורים. המון רכבים היו שם, אחרי זה הם חזרו לשם וגם שרפו את כל הרכבים, במזל, הרכב שלי לא נשרף, הצליחו להוציא לי משם את הטלפון. ופשוט סיטואציה שאתה לא מצליח, אחי... אז איך בעצם בשלב הזה אתה עוזב ומגיע בשלום הביתה? מה עשית מיד אחרי שבעצם השקט התחיל? מהפתח של המיגונית, ואני קולט רכב של אזרחים, רכב אזרחי מגיע, טויוטה, אני לא זוכר, רכב לבן. אני ישר, אומר אין לי, אם אני נשאר פה אני מת, ואם אני יוצא אני גם, ככל הנראה יחזרו לוודא הרגע, או יחזרו לקחת, לא יודע, ימות, או לא יודע. אז ישר רצתי לכיוון הרכב, כולי דם שלי, לא שלי, ניצי קיבה עפו עליי שם באוויר, ריחות שאתה לא יכול לדמיין, וצעקות שאתה, אנשים גונחים על החיים שלהם, כאילו, כבר, אנשים מתים על, כנראה אתה ראית כבר בסרטונים, אנשים שם קטועי רגליים, קטועי ידיים, חורים בגוף, אנשים במצב קטסטרופי, במצב שאתה, גם אם אתה לא מת, יודע מה, גם אם אתה היית סתם שובר יד או רגל, או סתם היה נקראת לך הברך או משהו, ואתה חי והכל טוב איתך, היית מת רק מלדמם למוות, אחי, אתה קולט? למה הכוחות ההצלה וכל הדבר הזה הגיעו רק אחרי, אחי, אני הבנתי שצה"ל הגיע למיגונית הזאת, זה היה ב7:30 בבוקר, כל המקרה, והגיעו לשם רק באיזה 7, 6, 7 בערב, אתה מבין? רק מהדימום תמת, ומכל הדבר הזה. וכל הדימום הזה זה רק מהרימון שהם זרקו? או שזה גם היה ירי ו... אני חטפתי, יש לי קליע בתוך הרגל שלא הוציאו לי אותו, והקליע הזה, הוא המיגונית, לא נפגעתי ברכב שירו עליי מהרכב, נפגעתי בתוך המיגונית, אז כן, אז ירו עלינו גם, נכנסו לי בפנים וירו. תשמע, אני אגיד לך את האמת, הכל היה מעורפל, המוח שלי סירב להאמין לזוועות האלה שאני רואה מול העיניים, אני באמת חשבתי שזה חלום, כאילו, אני דופק לעצמי כף ומנסה להתעורר, אני אומר לך... אתה אפילו אתה לא ישנת גם, אתה סתם הרגשת את הסיטואציה. אתה יודע, מהאנדרנלין אתה מקבל סטטלה מטורפת, כאילו, רק מהאנדרנלין אתה מקבל שוק מוחלט, אתה בסרטונים רואים אותי שם עם העיניים פתוחות, כמו כאילו אני על איזה אקסטה או משהו, לא יודע. יצרת קשר עין עם אחד מהאנשים שם גם, או שאתה היית רק בעצמך שם? אני הייתי מתכונס בין עצמי, אם אני הייתי מרים את הראש טיפה להסתכל, כל הרסיסים היו חותכים לי את הראש. תקשיב, זה היה אירוע ברמות, אני בטוח שיש אירועים הרבה יותר מזעזעים מזה. ואני שמעתי סיפורים שאני לא רוצה להיכנס אליהם בכלל, אני בטוח שגם אתה שמעת המון סיפורים, אחי.
ומה שקרה בכפרים שם באזור, ומה שעשו שם לילדים ולבחורות אבל אחי, מה שעשו לנו שם... היה שם גם בנות איתך, מה הבנות עשו אחי, בכלל? רוב היה בנות, צרחות של בחורות, רק שמעתי. עשרות חברים שלי שאני מכיר נרצחו, בין אם אני מכיר אותם מהסצנה של המסיבות של הטבע, בין אם אני מכיר אותם מהסצנה, אני מאוד אוהב את הטרנס, אני גם הייתי פעם עושה טרנס, יוצא להמון מסיבות, בזמן האחרון אני יותר יוצא לעבוד, בין אם זה לבוא לנגן או בין אם זה לבוא לצלם, אבל המון אנשים גם מדרום אמריקה, המון אנשים מהשכונה שלי, כאילו, יש עדיין שלא יודעים בכלל אם הם גופות או אם נרצחו, המון אנשים. ואני לא יודע איך אני יצאתי משם בחיים. זהו, אז איך זה באמת שכשיצאת לרכב, אתה רואה רק אתה לבד יצאת, או שכולם שם מתים בתוכו? לא, כן, בחוץ, עם חליפה שלו. אני לא יודע אם הוא היה בתוך המיגונית, לא היה עליו טיפה אחת של דם, כאילו, וכנראה אנשים הגיעו אחרי, אני לא יודע כמה נשארתי שם אחרי שהמחבלים הלכו, אני לא זוכר, אני כנראה התעלפתי או משהו, אבל כשיצאתי משם כן ראיתי אנשים, וקראתי את זה בספר. ראיתי גם אחד שוכב על זה כולו, והניידת שהיית שם בסרטון, זה הניידת מההתחלה של השוטר שכנראה התפוצץ שם הוא גם מת. לא יותר מדי הסתכלתי ובחרתי, הכל היה כזה מטורף שם. ואז נכנסת לאיזה רכב? קפצתי על הרכב מאחורה, ואני בשוק שהייתי בחיים, וגם אז, תחשוב, אני ניצלתי באותו יום 3 פעמים, בפעם הראשונה שירו לנו על הרכב, אחי, מטווח של 0. פעם שנייה בתוך המיגונית שזרקו לנו, לא יודע כמה רימונים, אחי, וכמה יריות בתוך המיגונית, במלכודת הזאת. ואז ברכב גם, היו עדיין שרוצים שם מלא מחבלים, אחי, וגם שהגעתי לקיבוץ עצמו, הגענו אחרי 100 מטר של נסיעה, אנחנו מגיעים לכניסה, ורואים שם מלא רכבים עומדים, ושאר צור, והגענו לקיבוץ סעד. ושם שמו אותי על הנוקה, הכניסו אותי שם למרפאה שלהם של הקיבוץ, חפשו אותי, נתנו לי משככי כאבים, נסו להרגיע אותי, לתת לי מים. וגם אז, היה שם רק כיתת כוננות של הקיבוץ. לא היה שם צבא, לא כלום, ומחבלים ירו, לפי מה ששמעתי מהכיתת כוננות שהם סיפרו לנו, וגם מה ששמעתי, מחבלים ירו 2 RPGים על הכניסה, לנסות להיכנס, לנסות להרוג שם את כל הכיתה, אבל הכיתה איכשהו הצליחה להדוף אותם, ועד שהגיע צה"ל וזה. וגם אז, באותו לילה, יצאתי, למרות שאמרו שמסוכן לצאת, אמרתי, אין סיכוי שאני נשאר באזור מלחמה הזה, יצאתי עם רכב עם עוד 2 חברים, גם לכיוון הבית, ואני לא האמנתי שכל כך הרבה אירועים שרדתי באותם שעות, כאילו, זה מטורף. אני עכשיו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, למזלי, מבחינת האופי שלי והדברים שעברתי בחיים, אני יכול להגיד לך אני מאמין שאני אצא מזה מהאירוע הזה שפוי, אתה מבין? כאילו, כן, אני ב3 ימים, כאילו, רק עד אתמול, כל הזמן הזה, מה שזה קרה, לא הצלחתי לישון בלילה, לא הצלחתי לדבר, אנשים מתקשרים אליי, משפחה, חברים, דואגים לי, שולחים לי הודעות. בהתחלה, ביום הראשון, ניסיתי לעזור, ניסיתי לענות, להגיד שהכל טוב, אתה יודע, אנשים שמחפשים את המשפחות, את הילדים שלהם לראות את זה, אבל הבנתי שאין לי איך לעזור, והבנתי שזה עוד יותר רק מכניס אותי לעוד יותר טראומה ועוד יותר תסביכים, עזבתי את הטלפון, שמתי אותו בצד, ופשוט אחי התרכזתי כאילו בעצמי ונסות לשחרר מזה, והייתי מול הטלוויזיה וראיתי סרטים מצוירים, לא יכול אפילו לראות סרטים עם דם, אחי, מרוב שזה כאילו היה לי כל כך... ווואלה, אני חזק, אני אצא מזה, אחי, אני בטוח, אני מסתכל כבר הלאה, אני כבר מסתכל איך אני יוצא מזה ואיך אני יוצא מפה, ואת החיים החדשים שלי, ואני מודה על החיים שקיבלתי, אחי, באמת, במתנה, כי זה לא מובן מאליו בכלל, אחי, לצאת מתוך המקלט הזה בחיים. אנשים שם נערמו אחד על השני, גופות על גופות על גופות, ובאמת, וואלה, זה סיפור אחד, קטן, זה כלום, זה אלפי סיפורים. מתוך אלפי סיפורים של משפחות שנמחקו, אחי. כן. אני התראיינתי אתמול ל-CNN ולפוקס ניוז, והיום גם, ב-10 יש לי גם רעיון לניו יורק טיימס, אני חושב. מחר אני מתראיין גם לאיזה ערוץ של קנדה, גרמניה, כל העולם אני אספר, אני מדבר אנגלית שוטף, אני אספר לכל העולם. כל הכבוד. זה מאוד חשוב, אתה יודע, יש הרבה אנשים שמנסים להכחיש את הזוועות שקרו שם. זה המלחמה לא פחות חשובה, וזה כרגע מה שאני יכול לעשות, שמע,
אני כרגע לא מסוגל ללכת על הרגליים, אתה מבין? אז אני נשאר זהו, בבית. אני ראיתי שאתה עם קביים, אז אתה עדיין פצוע מקליע, אתה אומר? אז זהו, אני אגיד לך, בוא אני אראה לך, יש לי רסיס, מה זה רסיס? יש לי כדור אחד שעבר לי מפה, יצא מפה, קרא לי את כל השריר, אז כזה בהתחלה לא יכולתי, עד גם כמה רסיסים פה, אבל פה זה הדבר האמיתי, פה יש לי ממש רגל קרועה, ויש לי שם המון רסיסים וקליע, שחדר ונשאר בפנים, שהיא ממש כאילו פצועה ממש, ועליה אני לא יכול לדרוך, והיא ממש כואבת גם, אבל אחי גם זה, אני אצא מזה, השרירים התאחרו לי שם, הביאו לי תרופות, הביאו לי משככי כאבים, אנטיביוטיקה, שלא יזדהם לי המקום, וגם בירך קיבלתי גם כמה רסיסים, יכול להראות לך. וואו. אבל אחי, זה שריטות, זה כלום, מה זה? זה אנשים שם, אחי, התפוצצו לי מול הפנים, כאילו, אתה מבין? זה כלום ושום דבר, אני באמת לא מייחס לזה חשיבות, זה כלום. מבחינה פיזית יצאתי משם 100%, אחי. ונפשית עכשיו, וואלה, כן, אני יכול להגיד לך שיש אנשים שלא קרה להם כלום, רק מהמלחמה, כאילו, ממשפחה ושכנים זה, רק מזה המצב הנפשי שלהם הוא הרבה יותר גרוע משלי. יש אנשים שיכולים לאכול את זה ביותר, אתה יודע, לא יכול להגיד לך שהאירוע הזה לא שינה אותי ולא נתן לי כאפה של החיים, כן, אבל... תגיד לי, אירועים כאלו קורים הרבה, אתה אומר, זה לא פעם ראשונה שאתה נמצא במסיבות שבעוטף עזה. מה אתה חושב שהיה באירוע הזה שבעצם היה שונה משאר האירועים? תמיד מגיעים מאבטחים, או שהיה איזשהו מחדל בהבטחה, או איזשהו משהו כזה? לא, זה היה אירוע חוקי, היה של משטרה, זה לא היה איזה מחתרת אנדרגראונד שאנחנו בורחים מהשוטרים וכאלה, זה ממש לא, זה פסטיבל ענק, זה הפקה מברזיל, הגיעו לשם המון אנשים מהעולם, במיוחד לפסטיבל, אני יודע. זהו, בגדול, כאילו, זה הכל היה שם תוכנן כמו שצריך, יכול להיות שהיינו במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון, אבל זה היה פסטיבל שהוא, אני גם לא יודע אם הם ידעו על זה לפני, המחבלים. למה זה הלוקיישן, אני בתור צלם של האירוע, ידעתי על הלוקיישן רק בלילה לפני, או באותו יום, אתה מבין? זה חשוב לדעת, לא ידעו את הלוקיישן של המקום. לא, מה פתאום? לא יודעים, זה... אני לא, אין לי מושג, באמת, מה היה יכול להיות? תשמע, הכל יכול להיות, אחי, אני כבר לא יודע, תשמע, באמת, חשבתי שאני יודע הכל, אני... לא תיארתי לעצמי שיש כזה רוע, יש כזה... כן. חיות, לא חיות אפילו, אחי, מפלצות, כאילו, חיות לא עשו דבר כזה, באמת. ברמות הכי קשות שיש. מה שאני לא הבנתי, מיגונית לא אמורה להיות סגורה, נעולה הרמטית מיגונית, איך זה שהם הצליחו להכניס רימון לתוך המיגונית? לא, אתה רוצה לשלוח תמונה של מיגונית איך היא נראית, זה מבנה בבטון, משהו כמו 3 מטר על מטר או 2 מטר, אני לא זוכר, וזה כזה רק יש לך כניסה אחת, והכניסה היא גם היציאה, כניסה, ואז יש לך כזה מין רש, אין דלת או משהו, זה רק בשביל טילים, אתה אומר. זה לא דלת, בדיוק, זה רק לטילים, זה לא דלת שאתה, אתה מבין? וואלה, לא יודע. זה הסיפור שלי, מתוך רבים, תקשיב, זה סיפור הזוי. אני יודע שעכשיו מלא גם מתקשרים אליך מהמשפחות, ואומרים, ראית אותו. אתה זוכר משהו, או שזה כבר הכל כאילו מאמץ לך? רציתי לעזור, אנשים, תקשיב, אני קיבלתי בריקווסט, יש לי 1,000 הודעות, אחי, אני לא מספיק לטעון אותם, לא מספיק לגלול אותם, אחי, ובוואטסאפ, ופרסמו אותם בטלפון שלי גם, ופענו אליי, וכל כך הרבה שיחות, והודעות, וזה, והעליתי לא סטורי ולא 2, שאני אומר, תקשיבו, זה לא יעזור אם תתקשרו כל כך הרבה, אין לי איך לעזור. אם היה לי איך לעזור, תאמין לי שהדבר הראשון שהייתי עושה, זה רק להיות חמל על הטלפון, אחי, וזה מה שעשיתי בהתחלה, לא יומיים הראשונים. רק אנשים שולחים להודעות, ראית את זה, קח תמונה שזה, כבר זה התחיל לחזור על אותם אנשים, אתה מבין? ואני כבר לא יודע, ואנשים שולחים לי אותם שמות של אנשים. ווואלה, עם כמה שזה קשה, עם כמה שזה עצוב, אם עד עכשיו, הילדים לא יצרו קשר, האנשים שמחפשים לא יצרו קשר, במקרה הטוב הם נרצחו, במקרה הגרוע הם חטופים בתוך עזה, אחי, אתה מבין? אבל כן אתה צילמת ברגעים האלו, מה אתה בתור צלם, בטח זה גם המקצוע שלך, ואתה כל הזמן חושב על לצלם, אבל לא פחדת כאילו לשמור וגם לצלם וגם לשמור על עצמך, איך זה היה לשלב בין שני הדברים? היה אינסטינקט, תשמע, אני לא יודע מאיפה הגיעו לי הכוחות, זה היה מחשבה של היגיון, של כאילו אינסטינקט, של כאילו... זה באותו רגע, תשמע, אני באופן כללי, בתור צלם, גם החברים שלי מכירים אותי ככה.
מהאינסטינקט שלי לתעד, מהאינסטינקט שלי, כאילו, אתה יודע, במיוחד שקורה משהו כזה, זה באופן אוטומט, הטלפון יוצא מהכיס, אני לוחץ ריקורד, זה בכלל לא הטלפון שלי, שתבין, הטלפון שלי היה בתוך הרכב שלי, עם הארנק שלי, עם כל הציוד צילום. אתה מצאת איזה טלפון שם וצילמת. ולא, כן, זה היה, מצאתי טלפון שבדיעבד זה של חבר, שגם יצא משם בחיים, ופשוט צילמתי את האירוע, את זה שכולם מתכנסים במיגונית, את זה שכמובן שלא צילמתי ברגעי המלחמה, ברגעי האש, מה שנקרא, אני הייתי מחוסן בתוך עצמי, אתה יודע, מנסה לשמור על הראש, מנסה לכופף, לקבל כמו עובר, ואחרי שתי פיצוצים של רימונים, וראיתי שם גופות, אנשים התפוצצו לי מול הפנים, כאילו, אתה ברמות הכי קשות שאתה יכול לדבר. אז שמתי כבר על עצמי אנשים, ואתה יודע, אתה עושה הכל כדי לשרוד באותו רגע, אתה לא מסתכל ימין השמאלה. שאלה אחרונה, שאני רואה את התיעוד שלך, אתה מסתכל על עצמך, ואתה רואה את הכל, ואתה לא מאמין, כאילו, אני רואה את הפנים שלך, שאתה בהלם ממה שקורה שם. מה אתה מרגיש שם בשלב הזה? אתה לא מרגיש במציאות, אתה לא מרגיש שאתה ברגע, אתה מסרב, המוח מסרב להאמין, כי זה דברים שאתה לא חושב בכלל על להיקלע אליהם. אתה מסתכל, אתה לא יודע, אין לי מילים להסביר לך בכלל מה עובר אליך באותו רגע, אחי, אתה פשוט בשוק, ותוך כדי, אני לא יודע, אני לא זוכר, תשמע. אתה רואה אנשים בלי רגל מול העיניים שלך, ואתה... תראי, אתה רואה אנשים מפוצצים, אתה רואה בן אדם שהמוח, אני לא רוצה לתאר את הזוועות, כן? מי שרוצה לראות זוועות, אני מאמין שהוא יגיע לזוועות. זה מאוד פשוט, אחי. פותחים טלגרם ונכנסים לקבוצות שמעלות שם זוועות, אבל אתה רואה גם אני אגיד לך את האמת, אני בתור ילד וזה, אני ראיתי סרטונים של דאעש, ראיתי סרטונים שבעיראק, אחי, שקורטים לאנשים רגליים וידיים, וכן, זה קצת נתן פרופורט וחלחל ושרט. אבל כשאתה רואה את זה מול העיניים, וכשאתה שומע ואתה מריח, כל החושים שלך נמצאים ברגע הזה. זה לא אותו דבר בכלל, אחי. זה שונה לגמרי. אתה אמרת לעצמך איזה משהו, אם אני יוצא מפה בחיים, משהו, אתה חלמת שאתה בכלל תגיע למצב הזה, תגיע הביתה? לא אמרתי אם אני יוצא בחיים, כי אמרתי, אני לא יוצא בחיים, פשוט השלמתי עם זה, וכל פיצוץ, אתה יודע, תחשוב זה פיצוץ אדיר, אחי, בתוך חדר של בטון, אחי, של מטר על מטר, אחי, אורגינל, כאילו. עכשיו, כל פיצוץ מריד לך את כל המבנה, נופל עליך חלקים מהמבנה על הראש. אני פה נפצעתי בעין, לא מרסיס של רימון, מזה שנפל עליי דברים, וגם בראש נפלו עליי, כל המבנה התפורר עלינו, אחי, והיה כל שם עשן גם של הבטון, גם עשן שחור מכל הזה, היה כל ריח של אבק שריפה, כל הנחירים שלי היו, אחי, כל הפה, אני אחרי השתעלתי גושים של אבק שריפה, ואתה יודע, כאילו, אנשים מתו רק מהחנק ורק מהפאניקה. ואני לא יודע איך יצאתי משם בחיים. עד עכשיו זו תעלומה גדולה. היה לי השגחה עליונה, אחות מאמא, אחות מסבתא, לא יודע ממי. הייתה לי השגחה עליונה שם, אחי, וזה פשוט הזוי. וגם כשהם נכנסו הרי וירו על כולם, איך זה לא פגע בך? אתה היית מתחת לאנשים או משהו? מתחת לאנשים, הגופות ספגו את האש, אחי, והרגע נכנס בשתי קליעים, ועוד רגל אחד גם. בזכות זה שאתה היית הראשון, וכולם היו מעליך, אתה ניצלת בגדול. זה בגדול, כן. תכלס, כן, אם אני הייתי באמצע, אני הייתי הולך כמו כולם. וואו. תקשיב, נועם, זה אחד הסיפורים המזעזעים ששמעתי בחיים. אתה גיבור שאתה יושב כאן בכלל ומעיז לדבר על זה, אנשים במצב שלך היו עכשיו בכלל כן, זה לא פשוט בכלל להתמודד עם זה. אתה עוד הולך, עושה לנו הסברה בעולם, אתה מבין איזה... זה מטורף מה שאתה עושה, ותהיה עוד חלק מההיסטוריה. לגמרי, אחי, זה הדבר הכי שאני יכול לעשות כרגע, וברגע שאני אוכל לעשות יותר, אני ישר אעשה יותר, אחי. כל הכבוד לך, נועם, ותודה רבה שחלקת את הסיפור הזה איתנו. פיץ לאן שצריך, ומה שאתה צריך, ויש לך אישור ממני להכל, ואם אתה צריך עוד עזרה ועוד משהו ממני, לא יודע, בכל דבר, אחי, אל תהסס לבקש, אחי. אני איתך בקשר. תודה רבה, שיהיה לך סופה שניים. ביי, אחלה סופה. להתראות. ביי. וואו, אנשים, וואו. פשוט לא יאומן, אנשים. כל התיעודים שלו וגם האחרים המזעזעים נמצאים אצלנו בטלגרם, דניאל אמרם ללא צנזורה.
תוודאו שאתם הולכים לערוץ הנכון. גבירותיי ורבותיי, שיהיה סופש נעים, כמה שאפשר נעים, כשיש חטופים שנמצאים כרגע בעזה, ואשכרה אף אחד לא יודע מה איתם, משפחות שלמות שלא יודעים מה קורה איתם. אז כן אנשים, נקווה שהכל יסתיים בשלום, ויחזרו החטופים הביתה. פשוט מזעזע. סופש נעים לכולם, אנחנו נחזור ביום ראשון, כל ערב כאן ב8. דניאל אמר ללא צנזורה. Peace.